אחים. לא נראה לי שיש לי משהו לחדש, זה פשוט ה... לא היינו הרב בשיעור הקודם. מה? לא היינו בשיעור. כן, לא היינו. חלקם היו. אני יכול להעביר משהו לפה, אבל זה לא, זה דברים שעברתי בשנים שעברו. אני יכול להעביר על מלאכים, ואז בסוף להגיד מה... להקלטות תורמיות. אני אומר מלאכים? נפנה להקלטות, אתה אומר. נעביר על מלאכים. איפה עצרנו? עצרנו ב... סיימנו את תפילת שלמה. כן? אז פרק ת'. כן? ויהי כחלות שלמה, לבנות את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל חשק שלמה אשר חפץ לעשות, וירא אדוני אל שלמה שנית כאשר נראה אליו בגבעון. גם לא קראתי? סליחה. בסביב סבך בית. והמלך וכל ישראל עמו זובחים זבח לפני אדוני, ויזבח שלמה את זבח השלמים אשר זבח לאדוני בקר 22,000, וצאן 120,000, ויחנכו את בית אדוני המלך וכל בני ישראל. כן, אז חנוכה היא בקורבנות. אנחנו רואים פה ריבוי גדול של קורבנות. זה, בבת ראשון זה עניין הוא חנוכת המשכן, אבל כיוון שאנחנו כבר מכירים את שלמה, אז יכול להיות שבאמת יש פה עוד עניין אחר. ראינו כבר פעם אחת ששלמה מקריב הרבה קורבנות, זוכרים? בגבעון, במזבח בגבעון, בבמה הגדולה בגבעון. ומה היה, ושם המסקנה שלנו הייתה, שלמה הוא מקריב הרבה קורבנות, כדי לקבל את דבר השם, ולכן באמת, מי שיסתכל בתחילת פרק ת', אז יראה שזה באמת עובד. בפסוק ב' כתוב, בדיוק את הפסוק שקראתי עכשיו, ויראה אדוני אל שלמה שנית, כאשר נראה אליו בגבעון. כן? אז זה באמת שאלה. אנחנו יודעים שהשם נראה כבר אל שלמה, פעמיים. לא, זה הפעם השלישית בעצם. נכון, באמצע הבנייה הייתה עוד פעם. למה היא לא נספרת? אז יכול להיות שזה כאשר נראה אליו בגבעון. כלומר, זו פעם שנייה כמו שהוא נראה אליו בגבעון. כלומר, פעם אחת שהקדוש ברוך הוא מיוזמתו פנה אל שלמה. זה תירוץ אולי טוב. האמת היא שזה לא לגמרי עובד, כי בסוף, בפרק י"א, אז כתוב... ויתענף אדוני בשלמה כי נתן לבבו מעם אדוני אלוהי ישראל הנראה אליו פעמיים. אז יכול להיות עדיין שנראה, מסתבר שהפעם האמצעית הזאת הייתה שונה. נראה לי ככה. נראה לי שבאמת הפעם האמצעית הייתה על ידי נביא, ולא שהקדוש ברוך הוא נראה אל שלמה באמת, הפעם שהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו באמצע, היא פעם שהקדוש ברוך הוא באמת מתגלה אליו על ידי נביא. והיא דבר השם אל שלמה, יכול להיות שבאמת על ידי נביא כנראה. יכול להיות. אז זה בעצם, אז זה לגבי הפעמיים, האם היו פה פעמיים או שלוש, אנחנו באמת לא יודעים. אבל ברור שכשיש פה הרבה קורבנות, אז זה אמנם חנוכת המקדש, אבל מצד שני, יכול להיות שיש פה גם משהו שהוא מעבר לזה, ששלמה רוצה שהקדוש ברוך הוא יראה אליו. ביום ההוא, או לפחות רוצה גילוי שכינה, כן, ודאי. ביום ההוא קידש המלך את תוך החצר אשר לפני בית אדוני, כי עשה שם את העולה ואת המנחה ואת חלבי השלמים, כי מזבח הנחושת אשר לפני אדוני, קטון מאכיל את העולה ואת המנחה ואת חלבי השלמים. יכול להיות שאולי זה נרומז לעצם, לאיזה משהו ששמנו לב אליו מקודם, שהמזבח לא נזכר כאן בכלל. יכול להיות שבתור שלב ראשון אולי שלמה בכלל לא הגדיל את המזבח, שהיה אותו מזבח של משה, כמו שאמרנו שבמחיית שלמה אולי זה היה הכלי המשני לפחות. יכול להיות שכתוצאה מהאירוע המזבח באמת גדל, כי בדברי הימים הוא באמת מופיע כבר כמזבח מאוד מאוד גדול, הרבה יותר גדול פי כמה וכמה מאשר המזבח של משה. מה? כן. נכון, וזה, פה בעצם הביטוי, פה בעצם מה שכתוב זה שהחצר הפכה להיות מזבח, נכון. אנחנו יודעים שזה היה ככה, יש קשר בין החצר והמזבח באופן כללי, בלי להאריך עכשיו, אבל בעצם משמע במסכת צבחים, שיכול להיות שבמקור היו רוצים לשחוט על המזבח. מכירים את זה, כמו גם פרשת העקדה, משמע ככה, שהשחיטה מתבצעת על המזבח.
ובהמשך הרחיבו את זה אל החצר. ויעש שלמה בעת ההיא את החג, וכל ישראל עמו, קהל גדול מלבוא חמת עד נחל מצרים לפני אדוני אלוהינו, שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. ביום השמיני שילח את העם, ויברכו את המלך, ויחו עליהם שמחים וטובי לב על כל הטובה שעשה אדוני לדוד עבדו לישראל עמו. אז שלמה עושה את חג הסוכות. אין ספק ששלמה בוחר את חנוכת המשכן. אם הבנייה הסתיימה כעבור 20 שנה, כן, ואחרי 20 שנה שהוא בונה בירח מול, כן, מקצה 20 שנה שהוא בונה בחודש חשוון, אז שלמה יש לו, יכול לבחור את כל השנה, הוא מחכה 11 חודשים כדי לחנוך את המקדש, שהוא יכל בדיוק לבחור. אז דיברנו על זה שהבחירה בחודש תשרי מצביעה על האופי של של המקדש. כלומר, הוא בוחר חג הסוכות. חג הסוכות הוא החג האוניברסלי, הוא חג הטבע, כן, שכל זה הוא 70 פרים, על כל המשתמע מזה, כן, ולכן אין ספק ששלמה בוחר מתי לחגוג את זה. כלומר, יש פה גם את העניין של וכל ישראל, וכל ישראל עמו, כן, זה ביטוי שאנחנו מוצאים גם אצל דוד, כשהוא עולה לכבוש את ירושלים, זה ביטוי שהתנ"ך משתמש בו כדי להראות שכדי לקדש, כדי להיות, לכבוש את ירושלים, כדי לחנוך את בית המקדש, צריך הסכמה, משהו לאומי, שכל עם ישראל נמצא שם. קהל גדול מלבוא חמת, לבוא חמת זה לא פועל, זה שם של עיר, לבוא, זה השם של העיר, שנמצאת בחמת, ליד חמת שבסוריה, יש שם בצפון סוריה, עד נחל מצרים, וגם מראה על גודל הממלכה, לפני השם אלוהינו, שבעת ימים ושבעת ימים, 14 יום. שבעת ימים חנוכת המשכן, שבעת ימים סך הכל 14 יום. איך בדיוק היו השבעת ימים האלה? האם הם היו לפני החג? האם הם היו אחרי החג? מתי מצמידים אותם? פה לא כתוב. כשמסתכלים בדברי הימים, הפסוקים, שם מאוד ברור שהשבעת ימים הראשונים זה השבעת ימים שלפני סוכות. כן, ולכאורה יום כיפור באמצע. המפרשים, לא כתוב זה מפורש שיום הכיפורים היה באמצע. יש מהמפרשים שניסו להסביר שזה שבעה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים פה, בפרשים הראשונים, אבן עזרא, כן, רלב"ג. איך זה בדיוק מסתדר? האם לא עשו יום כיפור? הגמרא באמת אומרת שבאותה שנה לא עשו יום הכיפורים. כן, והיו, וחששו, נראה לי מה מאוד קטן, חששו שמה הקדוש ברוך הוא, כן, לא ימחה להם, וקדוש ברוך הוא, ואז הלכו לעולם, שילח את אב והברכו, הלכו שמחים וטובי לב, כן, שיצאה בת קול ואמרה, שאני לא זוכר בדיוק את הביטוי שם, כן, שנמחה להם גם אותו אבון, כן, שהם לא צמו ביום הכיפורים. מה זה ביום השמיני שילח את העם ויברכו את המלך? מה זה, מאיפה סופרים את היום השמיני הזה? בצורה פשוטה, הכוונה לשמיני עצרת, כן, ככה גם משהו בדברי הימים. אז למה, זה כבר לא היום השמיני. אם ההתייחסות היא לחג, ל-14 יום, זה אמור להיות, כן, זה כבר ביום ה-15 הוא שילח את העם. אלא מה? שחשוב, למה חשוב להגיד את הביטוי ביום השמיני? בגלל ההקבלה ליום השמיני של, כן, של ימי המילואים, נכון, של המשכן. כן, רוצים לסגור, כמו שמשה מקדש גם כאן, אז יש את הקדושה, ובדברי הימים גם ירידת האש מהשמיים שבדיוק אותו, והנקודה היא אולי צריך להבין, הרי כל עבודת יום הכיפורים היא לקוחה מעבודת היום השמיני, פרשת שמיני, כן? כל עבודת יום הכיפורים. ייתכן שהרצון הוא להגיד פה שבעצם את יום הכיפורים, גם זה סוג של עבודת יום הכיפורים. כלומר, ההשלמה של יום הכיפורים של אותה שנה נעשה דווקא, כן, בצורה של שמחה, בצורה של זה, אבל היה משהו שאמור להיות מקביל ליום הכיפורים. לא בצום, אולי כן, דווקא עשו אותו באכילה ובזה, אבל בצורה אחרת. כן. בכל אופן, כנראה שהייתה הוראת שעה. כן. והלכו לאוהליהם, שמחים וטובי לב, על כל הטובה אשר עשה אדוני לדוד עבדו ולישראל עמו. פה זה מאוד בולט, ששלמה לא מוזכר, שהשם עשה לדוד עבדו ולישראל עמו, כלומר הוא מקיים את מה שהבטיח לדוד, ובעצם מסתיים פה איזה מהלך של דוד, נגיע. עד כאן איזה. והיא כחלות שלמה, גם ביטוי שאנחנו מכירים מהמשכן, כן? של משה, ויחל משה, שקהילת המלאכה מתחיל אולי בבריאת העולם. והיא כחלות שלמה לבנות את בית אדוני ואת בית המלך ואת כל חשק שלמה אשר חפץ לעשות.
וירא אדוני אל שלמה שנית כאשר נראה אליו בגבעון. ויאמר אדוני אליו, שמעתי את תפילתך ואת תחינתך אשר התחננת לפניי, הקדשתי את הבית הזה אשר בנית לשום שמי שם עד עולם, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. זה בדיוק מה ששלמה התפלל. ואתה, עכשיו הדגש הוא בא עכשיו על דרך, באמירה מפורשת. אם תלך לפניי, כאשר הלך דוד אביך בתום לבב וביושר לעשות ככל אשר ציוויתיך, חוקיי ומשפטיי תשמור, והקימותי את כיסא ממלכתך על ישראל לעולם, כאשר דיברתי על דוד אביך לאמור, לא יקרת לך איש מעל כיסא ישראל. אם שוב תשובון אתם ובניכם מאחוריי, ולא תשמרו מצוותיי, חוקותיי שנתתי לפניכם, והלכתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, והכרתי את ישראל מעל פני האדמה שנתתי להם, ואת הבית אשר הקדשתי לשמי, אשלח מעל פניי, והיה ישראל למשל ולשנינה בכל העמים. כשקוראים את זה ברצף, אז לא כל כך שמים לב, אבל הביטויים האלה, הפסוקים האלה, הם לא פסוקים שהפוכים. הם לא פסוקים שמתנפחים אחד עם השני. בפסוק, זה לא תנאי בני גד ובני ראובן כמו שצריך להיות. פסוק ד' כתוב, ואתה אם תלך לפניי כאשר הלך. התנאי הוא לשלמה. אם אתה תלך לפניי, כן? והקים אותי את כיסא ממלכתך על ישראל. התנאי הפוך, החצי השני, אם שוב תשובון, אתם ובניכם מאחריי. לא היה צריך להיות כתוב ככה. אם שוב תשוב, אתה ובניך מאחריי, והעונש היה צריך להיות בהתאם. כן? לא והכרתי את ישראל מעל פני האדמה שנתתי להם ואת הבעל. מה? כן. וזה לא מופיע ככה. תנאי הוא לא תנאי כפול רגיל. ראינו כבר דבר כזה. אז אפשר כמובן להגיד שזה דרך של כבוד. כלומר, שהקדוש ברוך שזה לא סימטרי. כתוב, בתנאי, על דרך החיוב כתוב, ואתה אם תלך לפניי כאשר הלך דוד אביך. זה התנאי על דרך החיוב. בוודאי. לא, נכון, רק מה היה צריך להיות, נכון. כן, התשובה הראשונה אפשר להגיד, שני דברים לא קשורים. נכון. אתה אם תלך לפניי, אבל דרך השלילה זה לא קשור, זה שני תנאים לא קשורים. אין פה תנאי בני גד ובני ראובן, תנאי כפול מה שנקרא, אלא אתה אם תלך לפניי, ועם ישראל אם שוב תשובון. כן? אפשרי. אז אפשר להגיד שיש פה שני תנאים שלא קשורים. אפשר להגיד שבאמת זה דרך של כבוד כלפי שלמה. זה דרך של כבוד כלפי שלמה, כלומר, לא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להגיד אפשרות שכמעט שלמה לא ילך בדרך השם, אז הוא אומר, אם שוב תשובון מאחוריי, אבל הוא מתכוון אתה. כן, הוא מתכוון אתה, הוא לא רוצה להגיד מפורש, כבוד למלך, אז אם שוב תשובון, אם שוב תשוב, כן. הדבר הכי הכי מדויק להגיד זה שזה מאוד, ראינו כבר דבר כזה, ראינו דבר כזה בפרק ח', גם שם זה היה, זה בלט. בפרק ח' ראינו, כתוב ככה, פסוק ט"ז, מן היום אשר הוצאתי את עמי את ישראל ממצרים, לא בחרתי בעיר מכל שבטי ישראל לבנות בית להיות שמי שם, ואבחר בדוד להיות על עמי ישראל. זה לא מסתדר. לא בחרתי בעיר ואבחר בדוד. היה צריך להיות לא בחרתי בעיר ואבחר בירושלים. כן? זה הסימטריה המתבקשת. אז אפשר היה כל מיני תירוצים, אבל הפשט להגיד, הפשט שם להבין שבחירה בירושלים היא בחירה בדוד. ולכן, כן, כי עיר דוד, היא דוד בחר אותה, ולכן זה המשמעות של הדבר, וזה בדיוק אולי מה שצריך להגיד גם כאן. כלומר, שבעצם מה שהשם אומר לשלמה, זה שהמלך, האם שוב תשובון מאחריי, זה אתה, זה המלך, המלך הוא חזות הכל. צריך לזכור שאנחנו נמצאים בימי הבית הראשון. בימי הבית הראשון, המלך הוא חזות הכל. המלך הוא חזות הכל. כשהמלך חוטא, העם חוטא. כשהמלך צדיק, העם צדיק. זה, אין, כל ספר מלכים לא כתוב. העם חטא, העם עשה. כתוב, וילך בדרכי דוד אביו. נכון? רק הבמות לא שרו. אבל לא כתוב משהו על העם. התפיסה הכללית היא שהמלך הוא החזות של העם. זה הולך וקצת נחלש לקראת סוף ימי הבית. כן? אבל זה דבר שמאפיין את בית ראשון. והרב קוק, במהלך האידאות, מדבר על זה הרבה. כן, שהעבודת השם היא כללית, היא לאומית, היא לא פרטית. התוצאה של זה היא השחתה הפרטית בבתים, שהנביאים כל הזמן מדברים עליה. כן, מישעיהו, למה לרוב זבחיכם, ידיכם דם ימלאו, וכו'. אבל בגדול, התפיסה היא שעבודת השם היא לפי המלך, וזה מה שכתוב כאן בעצם. שאם אתה
תלך בחוקיי, ואם שוב תשובו, נותן עובדכם. וזה שני צדדים, שהם אחד דבר והיפוכו. הם לא עושים, כן. לא, זה לא רק שאם המלך, מה זה אומר שהמלך החזות של העם? שגם העם בדרך כלל עושה מה שהמלך עושה. המלך היה עובד עבודה זרה, אז העם היה עובד עבודה זרה בעקבותיו. אז למה הצד החיובי מדבר רק על המלך ולא על העם? גם הצד, זה בדיוק מה שזה בא להגיד, שגם הצד החיובי הוא על העם. כן? אתה שואל כאילו, למה העונש הוא רק על זה? לא, גם כשכתוב הצד החיובי, שאם תלך ויכולי והקים אותי את כיסא ממלכתך, זה ברכה לאומית. כשהיית פוגש בן אדם בימי הבית הראשון ושואל אותו, מה השאיפות הגדולות שלך? מה הוא היה אומר? שעם ישראל ינצח, שמלך ישראל יישב על ממלכתו. לא הייתה תפיסה פרטית של האדם. כן? זה, לא ראה את עצמו, כן? כמו, להבדיל, כמו לחיל דבורים, כן? שיש תפיסה לאומית. התפיסה הייתה של האדם כחלק מגוף האומה. הוא לא ראה את עצמו כאיזה פרט נפרד, כן? מתים עשרות אלפים, עם ישראל הפסיד. לא, אין איזה אבל פרטי. זה הייתה התפיסה. כן? אז גם הברכה שכתובה כאן, להקים אותי את כיסא ממלכתך על ישראל לעולם, זה ברכה לאומית. לא ברכה פרטית. שצריכה לשניהם, בעיקרון היה יכול להיות... לא, ברור שצריכה לשניהם. לכן רמזתי למהלך האידאות. תסתכלו שם, הרב מדבר על שני הצדדים. אפשר לומר את זה גם הפוך, אבל יותר נוח באמת צורה של כבוד. גם, אבל גם כי זה מה שיש... למה לא להגיד הפוך? למה לא להגיד הפוך את הדרך? שהעם, אם יהיה, אז יהיה טוב, ואם המלך יפגיף שם. נכון, אולי זה גם מטיל... נכון, אבל גם מטיל הרבה אחריות בעצם על המלך. אבל דווקא כשאמרו את זה במראה, אז זה מובן מאוד ככה. זה לא טעות, זה באמת מעביר את המסר. כן, שיש אחריות מאוד מאוד גדולה על המלך. כן, ויחתי את ישראל מעל פני האדמה שנתתי להם. אני רק אגיד שיש פה ציטוטים כמובן מ"והיה עם שמוע". כן, זה מאוד בולט. לא תשמרו מצוות שנתתי והלכתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם. ויחתי את ישראל מעל פני האדמה שנתתי להם. אז כן, יש שכר ועונש. ואת הבית אשר הקדש לי לשמי השלח מעל פניי והיה ישראל למשל ולשנינה בכל העמים. זה ציטוט מהכללות וכתבו. והבית הזה יהיה עליון, כל עובר עליו ישום ושרק. אמרו, על מה עשה אדוני ככה לארץ הזאת? מחורי אף הגדול הזה, מופרית ומלח, זה בכללות, כן? קיום הכללות. זה רומז לזה, שבדיוק למה ששלמה ניסה להגיד שלא יכול להיות, אז יכול להיות. כלומר, הרי מה הכללות אומרות? שבאמת הקדוש ברוך הוא יכול להגלות את עם ישראל. וזה מה ששלמה ניסה להגיד שזה לא יקרה, והקדוש ברוך הוא אומר, יקרה ויקרה. כמובן שאת פסוק ח' צריך לקרוא, והבית הזה, שיהיה עליון, שכל עובר עליו ישום ושרק, כן? עליו, כן? הבית הזה שהוא יהיה עליון, כל עובר עליו ישום, ישתומם, כן? וישרוק. כן? וואי, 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 איך קרה לבית, כן? איך, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? ואמרו, על אשר עזבו את אדוני אלוהיהם, אשר הוציא את אבותם מארץ מצרים, ויחזיקו בלויים אחרים וישתחרו להם ויעבדו, על כן הביא אדוני אלוהיהם, עליהם את כל הרעה הזאת, וזו גם... אמירה שנייה של הקדוש ברוך הוא שהיא מפורשת עכשיו, וזה גם הקדמה למה שהולך לקרות. אבל עוד רגע לפני שזה קורה, יש עוד איזה רגע קטן, כן, שקדוש ברוך הוא ממלא לגמרי את הזה, והבית לרגע, הבית מקיים את ההבטחה. כלומר, הבית ברגע, זה לא שהקריסה היא לא אוטומטית, הבית מקיים את ההבטחה שלו ברגע הראשון, וזה עם שני דמויות, שאנחנו פוגשים בפרק הבא, שזה בחירה מלך צור ומלכת שבא. שתי דמויות צבעוניות, אולי הם גם שתי קצוות. אחד מסמל את תרבות המערב, היא מסמלת את תרבות המזרח, גבר מול אישה, שניהם זה, כן, שני צדדים. נראה את זה קצת מעימות ביניהם. ואם יקצה 20 שנה אשר בנה שלמה את שני הבתים, את בית אדוני ואת בית המלך, חירם מלך צור ניסה את שלמה בעצי הרזים ובעצי וראשים, ובזהב לכל חפצו, אז ייתן המלך שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל. ויצא חירם מצור לראות את הערים אשר נתן לו שלמה ולא ישרו בעיניו. ויאמר מה הערים האלה אשר נתת לי אחי, ויקרא להם ארץ כבול עד היום הזה. לא ברור בדיוק, כן? מה בדיוק הסיפור פה?
מה שלמה, למה שלמה נותן לחירם 20 עיר בארץ הגליל? כן, האם יש פה שטחים תמורת, אני לא יודע, שטחים תמורת כסף? כן, הוא נותן לו כסף וזהב, כן, חירם נתן בעצי ארזים ובעצי ברושים, ואז אז, כן, אז ייתן שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל. אז באמת לא ברור למה הוא נותן לו את זה, ומה עושה חירם שהוא מהערים ויקרא להם ארץ כבול. והפסוק הבא הוא עוד יותר מוזר, פסוק י' אלן, אם חירם כל כך מתעצבן על שלמה, אז מה קורה, מה זה וישלח, בפסוק י' אלן, וישלח חירם למלך 120 כיכר זהב. כן, מה הסיפור? מה? נכון, הוא אומר לו אחי, כן? מה הערים האלה אשר נתת לי אחי? ויקרא להם ארץ כבול. אנחנו לא יודעים איפה זה ארץ כבול, יש כאלה שנסו להגיד שזה בלבנון, יש יישוב קדום מאוד, יש יישוב ערבי, שקוראים לו כבול, שנמצא ליד אקו, כפר מאוד מאוד גדול, יכול להיות שזה שם, זה גם לא רחוק באזור, הממלכה הפניקית שכנה שם לאורך הים, יכול להיות, פחות משנה, כנראה אבל שהוא לא מרוצה, זה ברור. הדבר המוזר הוא שבספר דברי הימים, זה מופיע בכיוון ההפוך לגמרי. כלומר, בספר דברי הימים מופיע שמי שנותן את הערים, כן, זה חירם. דברי הימים, בית פרק ח', ואם יקץ 20 שנה אשר בנה שלמה את בית אדוני ואת ביתו, והערים אשר נתן חירם לחורם לשלמה, בנה שלמה אותם, ויושב שם את בני ישראל. כן, אז זה בדיוק הפוך. חירם נותן לשלמה. המפרשים פה באמת מתלבטים ומציעים כל מיני אפשרויות. אולי הוא נתן לו 20 והוא נותן לו 20 בתמורה, יש פה איזה חילופי שטחים, גם לא ברור. בפשט של הפסוקים, צריך לקרוא את הפסוקים ככה. חירם מלך צור, ניסה את שלמה בעצי ארזים ובעצי ברושים ובזהב לכל חפצו, זה מה שקרה בזמן בניית הבית. כן? זה מה שקורה בזמן. הוא ניסה את שלמה בעצי ארזים ובעצי ברושים ככל חפצו, זה מה שחירם אומר לו במפגש הראשון. אני אעשה את חפצך. ניסה, כן, לתת לו, כן, כמו, וינשאו על כל השרים אשר איתו. נתן לו, נשאו משלחיו, נכון? ויהי חירום נותן לשלמה עצי ארזים ועצי ברושים כל חפצו, ושלמה נתן לחירם 20,000 קור חיטים מקולת לביתו ו20 קור שמן קטית, כה ייתן שלמה לחירם שנה בשנה. אני רגע מחזיר אותנו בכל זאת להסכם הזה. ההסכם היה ככה. שמעתי את אשר שלחת אליי, אני אעשה את כל חפצך בעצי ארזים ובעצי ורושים. את כל חפצך, עבדיי יורידו מן הלבנון הרע וניפצתים. ואתה תישא ואתה תעשה את חפצי לתת לחם ביתי. ואז מה כתוב, מה קורה בפועל? ויהי חירום נותן לשלמה עצי ארזים ועצי ברושים כל חפצו, ושלמה נתן לחירם 20,000 קור חיטים, מקולת לביתו ו20 קור שמן קטית. מה חסר? לא כתוב כל חפצו. אולי, כן, מציע פה אברבנאל, ומלבים גם הולך בכיוון הזה, שבעצם, שלמה כשהוא נותן לחירם 20 עיר בארץ הגליל, הכוונה לא שהוא נותן לו את הערים עם ה, כן, את האנשים, אלא, כן, בדיוק, הוא נותן לו את התפוקה של 20 העיר, הוא חייב להשלים לו את הזה, אולי אפילו יכול להיות שזה היה האוכל של האנשים שעושים, יכול להיות גם, אבל בקצירה, כן, אברבנאל מעלה את האפשרות, בכל אופן, הוא נותן לו את זה, וחירם אומר לו, מה הערים האלה אשר נתת לי אחי? מה עושה שלמה כתגובה, אומר אברבנאל? תוציא את האנשים שלך, מושיב שם את האנשים שלו. חירם מחזיר לשלמה את הערים, שלמה מושיב בערים האלה אנשים שלו שיודעים איך לאבד את האדמה, איך להוציא ממנה את הזה, כן? אתה מושיב גורים בארץ ישראל, הם לא יודעים להוציא ממנה את היבול. יהודי, אופה, זה הכל פורח. זה מה שכתוב. כן, זה מה שמציע פה אברבנאל. ואז זה מסביר גם את הפער, וגם מסביר את הסחר הזה, כן, ששלמה עושה. זה קשור. אז ייתן המלך שלמה לחירם 20 עיר בארץ הגליל. כן? ערים של שלמה. שלמה נוצר לו חוב. הוא נותן לחירם, אבל הוא נוצר חוב. במהלך 20 שנה שהוא נותן, לא, הוא לא מצליח לספק את אותה כמות שכנגד מה כמו בהסכם, כנגד מה שחירם נתן לו. אין לו ברירה, כן, ולכן הוא נותן לו עוד שטח, יבול של שטח של 20 עיר, כן, שהוא נותן אותם לחירם, שהוא יעבור, יעבד אותם וזה. חירם לא מצליח, לא עומד בזה. כן, הוא גם לא, זה לא, ויצא חירם ייצור לראות את הערים, ולא ישרו בעיניו. הוא אומר, מה הערים האלה אשר נתת לי אחי, ויקרא להם ארץ כבול, אז שלמה עושה
כן? הוא מחזיר אותם לשלמה, ושלמה מושיב בהם את עבדיו, שהם הרים לחירם, כן? וירים אשר נתן חורם לשלמה, בנה שלמה אותם ויושב שם את בני ישראל, ומראה לו איך משתמשים בשטח. כן? עדיין הוא מעלה לו אולי את היבול, כן? מחזיר לו אותו, אבל עכשיו יהודים עושים את זה. זה מה שהאברבנאל מציע כדי ליישב את הסתירה בין הפסוקים. קודם חירם יישב את הערים האלה, ולא הצליח, לא יצא מהם שום דבר, כי לא הצליח לאבד אותם כמו שצריך. זה הפירוש שהוא מציע. וישלח חירם למלך 120 כיכר זהב. באיזה הקשר, למה? כדי להבין את זה, כמה זמננו? יש לנו... רבע שעה, נכון? אז כדי להבין את זה, צריך לראות פה, אני קורא ברצף רגע את כל הפסוקים שהם קשורים לחירם. הם מפוזרים פה לאורך פרק וחצי, אבל כדי להבין את זה, בואו נראה. פסוק י' ד', וישלח חירם למלך 120 כיכר זהב. עכשיו יש פה עצירה, תיאור ארוך של המס, אני מדלג עליו, בסדר? ובסוף, בפרק, ממש לקראת סוף הפרק, פסוק כפוו, כתוב, ועוני עשה המלך שלמה בעציון גבר, אשר את אלות, על שפת ים סוף בארץ אדום. מה זה עוני? עוניות, ברבים. כלומר, בעברית, צי. עוני זה מילה אחרת לצי. עוני עשה המלך שלמה בעציון גבר, אשר את אלות, ליד אלת, על שפת ים סוף בארץ אדום, וישלח חירם בעוני את עבדיו, אנשי עוניות, יודעי הים, עם עבדי שלמה. כלומר, בצורה פשוטה, יש פה איזשהו הסכם בין שלמה לחירם, ששלמה בונה את הצי, וחירם נותן את ה, לא הכסף, את האנשים שהם יודעי ים, הם יודעים איך לשוט. ויבואו אופירה, אני לא יודעים איפה זה אופירה, ויקחו משם זהב 420 כיכר ויביאו אל המלך שלמה. אוקיי, עד כאן, זה. עכשיו יש פה מלכת שבא. סיפור מלכת שבא הוא מתחיל בתחילת פרק י', נמשך ככה איזה 10 פסוקים. ואין, כן, תסתכלו בפסוק י', ותיתן למלך, בכוונה אני קורא עוד פסוק אחד של מלכת שבא, ותיתן למלך 120 כיכר זהב. דלגו עוד פסוק אחד. וגם עוני חירם אשר נשא זהב מאופיר. הביא מאופיר את צי אלמוגים, הרבה מאוד, ואבן יקרה. ויעש המלך את צי אלמוגים, כן, מסעד לבית אדוני ולבית המלך, כינורות ונבלים לשרים, לא הובא אכן צי אלמוגים ולא נראה עד היום הזה. ואז חוזרים אל מלכת שבא. כן, ופעם אחרונה, בפרק י' פסוק כף ב', אחרי שמתוארים כל הדברים, כל הזהב של שלמה והכיסא וכו', כי עוני תרשיש למלך בים עם עוני חירם, אחת לשלוש שנים תבוא עוני תרשיש נושאת זהב וכסף שנהבים וקופים ותוקים. זה סוף כל, רואים שפעם בשלוש שנים הציר היה חוזר. דבר ראשון, אנחנו מבינים שזה מקום מאוד מאוד רחוק, התרשיש הזה. היו ניסיונות להגיד שתרשיש זה איזה אי בים התיכון, טרסוס, איזה אי ליד יוון. לא סביר. א', כי מגיעים אליו מהים האדום, נכון? ראינו את זה מים סוף. זה אחד. שתיים, המסע הוא של שלוש שנים. שנה וחצי לכל כיוון. זה חתיכת מסע. רוב הסיכויים שמדובר על אזור במערב אפריקה, או בדרום אפריקה. גם השנבים, קופים ותוקים, מתבקש להגיד שזה איפשהו שם. אז זה דבר ראשון ככה לגבי תרשיש. אופיר, כנראה יותר אולי לכיוון חצי האי ערב, יותר סביר. מה הסיפור? מה הסיפור פה של 120 כיכר זהב? אז אם הקשבתם טוב, שמתם לב שמלכת שבא בעצמה מביאה בדיוק את אותו סכום של כיכרות זהב. כמו שהוא חירם פתאום שולח לו 120 כיכר זהב, גם מלכת שבא פותח, שולחת לשלמה 120 כיכר זהב. מה בדיוק הסיפור? מה? נכון, הם מביאים זהב, שניהם מביאים 120 כיכר זהב, בואו נראה, ואז כשנשים את זה מול זה, נבין את הסיפור. ותיתן למלך 120 כיכר זהב, ובסמים הרבה מאוד, כתוב שבהתחלה כתוב שהיא באה, גמלים נושאים בסמים. רק לסבר את האוזן, את הבסמים בימי קדם היו מוכרים בבקבוקונים קטנים, גם היום, בקבוקונים קטנים. אם גמלים נושאים בסמים, זה כמויות אדירות, כי כל בקבוקון כזה היה שווה המון המון כסף, כן? אז שמים הרבה מאוד, ואבן יקרה, לא בא כבוסם ההוא עוד לרוב. הביטוי הזה, לא בא כבוסם ההוא עוד לרוב, מזכיר לנו את מה שכתוב בפסוק הבא על עצי האלמוגים. אתם זוכרים? כן, וגם עוני חירם נשא זהב מאופיר, הביא עצי האלמוגים הרבה, ואבן יקרה, והיה שמח עצי האלמוגים, לא בא אכן עצי האלמוגים ולא נראה עד היום הזה. אז אם אני מסכם,
מה הביא כל אחד? שניהם כתוב אבן יקרה, מופיע בשניהם, שניהם הביאו 120 כיכר זהב, היא הביאה בסמים הרבה מאוד, והוא כנגד זה הביא עצי אלמוגים, שזה לא האלמוגים שאנחנו מכירים היום, זה כנראה עצים מאוד מיוחדים, שהם בונים מהם כנראה כלי נגינה. לכם משמע פה בהמשך. אז איזה, אנחנו לבד מבינים שזה לא מקרי המספרים, ואם שניהם מביאים אבן יקרה, ושניהם זה, וכל אחד מביא, הוא מביא בסמים, היא מביאה בסמים, והוא מביא... יש פה תחרות. מה הסיפור? הסיפור הוא המאבק על דרכי המסחר. אנחנו בזמנו אמרנו שאת העושר של שלמה הוא לא משיג בכוחות סתם, אלא הוא משיג אותו בעזרת החוכמה שלו. נראה אחר כך לפי הערים ששלמה בונה והוא כובש, הם ערים שיושבות על דרכי המסחר המרכזיות. אילת, השליטה באילת היא שליטה מרכזית. כשמדינת ישראל כובשת את אילת, היא בעצם סוגרת את דרכי המסחר הקרקעיות בין ערב לים התיכון. קו ההספקה מחצי האי ערב, ובעצם מהודו, כן? עד הים התיכון, ומשם ליוון, ולצפון אפריקה, ולכל האזור, עובר קרקעית בעצם, דרך אילת, כן? דרך הרי, אפילו הרי הנבטים הקדומות שנמצאות בנגב. הנבטים היו סוחרים, הם אולי צאצאיה, כן? של מלכת שבא, אבל הם סוחרים, הם שבט ערבי מחצי האי ערב, ששלט על המסחר הזה. המסחר הזה נשלט כנראה על ידי מלכת שבא. כשהיא מגיעה אל שלמה, היא לא מגיעה אליו כדי לנסותו בחידות. כשמלך צרפת נוחת בארץ, הוא לא בא לדבר עם ביבי על תשבצים. הוא לא מדבר על זה, זה לא, זה נכון. כתוב, תבוא לנסותו בחידות. מן הסתם, זה היה זה. אבל זה לא היה הנושא. יש, אני יכול להוכיח. אמנם כתוב בהתחלה, ותבוא לנסותו בחידות, אבל כנראה שזה לא ה... זה, כי כתוב בסוף, בפסוק המסכם, כתוב, והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה. אז כנראה שהיה איזה משהו שהיא רצתה ממנו. ומה היא רצתה ממנו? היא פשוט... מתי כתוב שמלכת שבא מגיעה? זה כתוב בפסוק ישר אחרי שכתוב ששלמה מקים את הצי עם חירם. ברגע ששלמה מקים צי עם חירם שיושב באילת, אז הוא בעצם מקים קו מתחרה למלכת שבא. היא ששלטה על המסחר היבשתי להודו, פתאום יש לה מתחרים. קו ימי. ועל זה המאבק. המאבק על ליבו של שלמה הוא מאבק קשה מאוד. ואז היא מביאה 120, אז הוא גם מביא 120 כיכר זהב, אז היא מביאה וצמים, אז הוא מביא אלמוגים, אבן יקרה, אז היא גם מביא אבן יקרה. יש מאבק על היכול של שלמה. שלמה מחזיק את המפתח, כן? המפתח למסחר הבינלאומי. ממש. גם היום מדינת ישראל יוכלה, עושה מזה המון כסף. גם היום. כשאיחוד האמירויות עשו הסכם שלום, כן? לפני שנתיים עם מדינת ישראל, הדבר הראשון שנחתם אחרי הסכם השלום, היה הפעלה של קו צינור אילת אשקלון. זה הדבר הראשון שחתמו. כשהבריטים כבשו את מדינת ישראל, הדבר הראשון שהם הקימו במדינת ישראל, זה את קו הנפט שחוצה פה את הגולן, כן, מאיראק אל לבנון. יצוא הנפט. גם, כן, איחוד האמירויות, מייצאים נפט דרך מדינת ישראל לאירופה. סודי כאילו וזה, אבל כולם יודעים. כן, אוניות שעוצרות באילת, וזה פשוט חוסך להם את המעבר בתעלת סואץ, שאי אפשר לעבור בתעלת סואץ עם מחליות גדולות, כידוע. אז הן מורידות, מורידות את הנפט באילת, הוא נכנס לצינור, יוצא באשקלון, ומשם באוניות ממשיך לאירופה. ומחליות. ברור שזה הסיפור. הכל אינטרסים. אף אחד לא, עם חוד האמירויות, לא פתאום נעשו אוהבי ישראל וזה. לא. הכל, הכל, הכל אינטרסים. כן, של כלכליים. וזה בדיוק מה שקורה כאן. צור נמצאת בצפון של ישראל? מה? צור נמצאת בצפון של ישראל? צור, מלכת צור. כן. אז מה האינטרס, כאילו איך... אני אסביר את האינטרס של חירם. חירם, הפניקים שלטו בכל הכלכלה בתוך הים התיכון. מכל הכיוונים. ערים פניקיות בצפון אפריקה, ערים פניקיות ברחבי יוון ואירופה, וגם אצלנו, לאורך החוף, אקו וערבד וצור וצידון. לא חחוף. ופתאום שלמה מאפשר לחירם לפתוח עולם חדש בשבילנו למסחר שלהם. נכון? ים סוף זה פותח להם את כל אפריקה.
את כל דרום אפריקה, את כל הודו אולי. כן? זה מה שחירם צריך משלמה. כן? זה, על הקו הזה משלמים טונות, משלמים, זה מס. כל מה שנכנס ויוצא ועובר, אחוזים נשארים פה, אצל שלמה. והכמויות מטורפות, מה שכתוב 120 כיכר זהב, זה מדובר פה על מאות קילו של זהב. 120 כיכר זהב, כן, זה מאות קילו של זהב. אחר כך יש פה עוד מספרים הזויים עוד יותר, 400, 600 כיכר זהב. נראה את המספרים, כן? כמויות הזהב אדירות. כן? זה... שלמה יושב על השיבר הראשי. כלומר, מלכת שבא וחירם זה לא איזה ששניהם, לא, ראינו את זה כבר ב... על זה שחירם יודע לנהל מסע ומתן, זה כבר ראינו מקודם. אתם זוכרים? עם העצי ברושים והעצי ארזים. הוא לא אחד שתמים, אני אוהב אותך, אהבתי גם את אבא שלך, וזה בנשיקות וחיבוקים. זה תמיד יש, תמיד הנשיקות וחיבוקים כשנפגשים. בסופו של דבר זה מסע ומתן קשוח. וגם פה, מסע ומתן, במקרה הזה מאבק מסחרי מאוד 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 קשה, שהוא על זה. נכון שהוא עטוף בביקור של מלכת שבא, היא מתפעלת, ונדבר על זה בפעם הבאה, מה היא, מה היא מתרגשת כל כך, חז"ל מדברים על זה, וזה, ובכלל מדרשים על ה, לא יודע, על הדבורים והפרחים וכל מיני דברים כאלה. כן, אבל בצורה, בפשט של הפשט, יש פה מאבק כלכלי על הלב של שלמה. לא ברור אגב מה שלמה הכריע, לטובת מי הוא הכריע. נראה ששלמה ידע להנות גם וגם, כן? למה שהוא... מה? לא, אני מניח שמה שמלכת שבא, מה שהיא רצתה, זה שהוא לא ייתן לחירם. לסגור את הקו, לא לאפשר לחירם. נשמע ככה קצת. מי שקצת מקשיב, אז אם תקשיבו טוב, אז תשמעו את זה ככה. וישלח חירם באוני את עבדיו, אנשי אוניות, יודע ים מעבדי שלמה, ויבואו אופירה ויקחו משם זהב 420 כיכר. נכון? אבל כשזה מופיע בסוף, כתוב ככה. כי עוני תרשיש למלך בים עם עוני חירם, אחת לשלוש שנים תבוא עוני תרשיש נושאת זהב וכסף שנביאים קופים ותוקים. במקור הקו היה לאופיר. אופיר אני מנחש שהוא נמצא בחצי האי ערב. זה מה שהדליק את מלכת שבא. זה שובר את מטה לחמה בעצם, כן? וזה, על זה היא באה, על זה כתוב, והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה, והקו ששלמה הקים עם חירם עובר לשלט יעד אחר. עד עכשיו היה לאופיר, ועכשיו הוא הופך לתרשיש, שכנראה נמצאת באיפשהו באפריקה. אנחנו לא יודעים, מחקרית לא יודעים, יש כל מיני הצעות, אמרנו. כן, יכול להיות שגם הוא סגר קו אחד, כן, בשביל... בשביל... אין ספק. אף פעם לא אהבת אחים. כנראה שאתה... אנחנו צריכים, יכול להיות שבסופו של דבר צומחים איזה דברים רוחניים וכו' וכו', ואפשר לחשוב על הקשר בין הממלכה הפניקית לממלכת ישראל ועל מה זה מבטא, זה נכון. אבל בגדול, בצד הטכני, זה לא, בסוף עושים, יושב איזה נתניהו שם והוא חושב כלכלי, כאילו מה אנחנו יכולים להפיק מהשלום הזה. כן, הוא לא חושב על זה, כן. לאותים, מה? לאותים שירושלים נחרבה וכו'. כן, היא מלאה חרבה. נכון, אבל כן, זה תחרות כזאת, כן. אם שניהם התחרו על ליבו של שאול. כן, של שלמה. למה הם הביאו את אותה כמות כסף? למה מה? הביאו את אותה כמות זהב. זה אחד מעלה, השני משווה, אחד מעלה. זה מאוד מאוד פשוט. חירם מביא לשלמה 120 כיכר זהב, היא מביאה, ואומרת לשלמה לא תפסיד. כן? היא בעצם סוגרת לחירם את הקו, אחר כך הוא מביא יותר, כן? על הקו לאפריקה כנראה היה יותר רווחי בסוף, בסדר? אבל את הקו לאופיר היא משלמת לשלמה את כל מה שכאילו הוא יפסיד, כן? אבל היה אינטרס שבחירם לא... לא, בסדר, חירם לא הפסיד מזה. חירם נשאר קו אחד בטוח, הקו לתרשיש. אבל היא לא רצה ששלמה יאפשר את הקו לזה. היא לא עושה מסע עם גמלים מחצי האי ערב כדי לומר לשלמה, לשאול אותו חידות על דבורים ופרחים. זה לא... זה סיפור נחמד, אבל זה לא עובד בפועל. קוראים טוב את הפסוקים, זה גם מסביר את המיקום של הפסוקים. בהתחלה מסופר על האוניות של, על הצי, הקמת הצי. התוצאה היא הגעת מלכת שבא.
אחרי שמסופר מה מלכת שבא מביאה, מביאים לך במקביל, באמצע הסיפור של מלכת שבא, שני פסוקים שמספרים מה חירם מביא, בהתאמה, כן, האלמוגים וזה, ובסיכום, כן, אחרי שמסופר על הזהב, אז כתוב שהאוניות של זה, כתוב שהוא נתן לה את כל חפצה, וכתוב שהאוניות של חירם ושלמה שינו את היעד שלהם. אם אתה קורא את זה נכון, אתה רואה מה היה פה המאבק. שמה? זה מאוד קשה להגיד ככה. נכון, כי הוא יוצא מיפו. לכן אמרתי שאולי שתרשיש צריך לראות אותה במערב אפריקה. כי זה צריך להיות מקום שאפשר להגיע אליו גם מים סוף וגם מיפו. כן, איפה זה יכול להיות? לכן גם לא צריך לחפש אותה איפשהו בהודו ובאזור הזה. היא צריכה לחפש אותה כנראה באיזשהו באפריקה. אלה שחיפשו אותה בים התיכון זה בגלל יונה. נכון, אבל פה כתוב שלא. כי גם שם המדרש אומר שזה הייתה אוניית מסע, או שילם שתצא עכשיו בלי אנשים. כן, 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 נכון. גם שם אגב משמע שהיא, כן, שזה מסע רציני. כן, צריך להבין את זה, כן, זה גם סיפור מעניין, שיונה, כן, הייתן שחרה, חז"ל אומרים, אחר כל האונייה, זה לא איזה אונייה קטנה כזאת, זה אונייה, כן, אונייה רצינית. זה גם הייתה אונייה רצינית. כן, כן. מצבנו, בדיוק, טוב, נעצור פה, פעם הבאה נחזור על הפרק הזה, ונראה את לא את החלקים שעוסקים במסחר, אלא תחת דברים האחרים.